אוקיי, קוראים לי אריאלה סימנטוב, אני מתל אביב, והייתי רוצה להמליץ לכם על הדברים שרובי מציע כשירותיו באולפני שיר. הוא הכניס אותי לתעשייה של עולם המוזיקה, ובזכותו התקדמתי המון, ולא לדבר על זה שגם, בנוסף הוא מנטור מוזיקלי מדהים, והוא בן אדם מדהים, והוא באמת עוזר, והוא באמת מסביר לך איך לשווק את עצמך, להפיק את עצמך. אני קלטתי שיר שכתבתי באולפני שיר, הם עשו לי עיבוד מוזיקלי והפקה, וגם הקליטו. ההקלטה נעשתה באיכות מאוד גבוהה, הרבה מעל הציפיות שלי. הייתי ממליצה לכל זמר בתחילת דרכו, וגם האמת שאלה לא שלא בתחילת דרכם, שיבואו לאולפני שיר, להקליט שירים, או ללמוד איך להיכנס לתעשיית המוזיקה.